ועופר מזרחי. עבירה של קדוש שנכנס בו מאחור. מזרחי מסתדר בכוחות עצמו, אבל לחיפה יש ביטח מזרחי לבין הבועט אתר. בין אמיר כהן לבין אתר לגמרי מיותרת. שופט לא היה קרוב וקודם הוא הלך לדבר שם עם הספסל של חיפה. אתר בועט. ידוע מסוכן גבוה מדי. של חיפה נמשך גם עכשיו. כדור אצל ללוב, משאיר אותו לשבץ. זהו מזרחי, איתן מזרחי של ביתר ירושלים. אנחנו בחמש הדקות האחרונות של המחצית הראשונה. כדור חוץ של ארוני, הכדור אל קדוש. עכשיו ללוב. במהלך יוצא מן הכלל, נורא פשוט, שמלהיב את היציעים בפעם הראשונה במשחק. הוא שהתחיל במהלך, הוא ראה את שמואל לוי חופשי באגף הימני, כדור מדוד מדויק אליו, על הקרקע השטוחה, שבץ בא ובועט בחוזקה. ואנטמן חסר אונים. זהו איתן מזרחי, משתחרר מאיתי מרדכי. חוצה את שבץ. הכדור עכשיו אל קצפטו. פלד מבין את הכדור לשבץ. והצירה הטובה של אנטמן שיצא קצת קדימה. לפי שעוננו עברו 90 הדקות. אנחנו בתוספת זמן. האם... עכשיו הזדמנות לאיתי מרדכי, כדור נהדף, איתן מזרחי העודף האחרון, וזהו הסיום. שערות של יעקב שבץ בדקה ה-40 הספיק לכך, הפסד ראשון העונה למכבי חיפה, ירושלים. הנה האיש שעשה זאת, יעקב שבץ של שמואל לוי. אנחנו עוברים נקודות בשביל שיהיה לנו יותר קל בהמשך. היום הנקודות קצת יותר זולות, אחר כך הן הרבה יותר קשות ויקרות. והמטרה שלנו להמשיך ולקבור נקודות כמה שהם הבינו את המטרה והבינו את המשימה והם ביטאו אותה בצורה טובה, ואני מקווה שהם ימשיכו גם הלאה. אתה אבל היום הם תירו את הכלופת המדינה, אז אי אפשר פה לדבר על הגירת נקודות סתם. זה... תראה, אצלנו בכל שבוע מכתירים במחזור החמישי, ואני חושב שזה מוקדם לקבוע את הכל. אם אנחנו נצליח במשימה שלנו, וזה להתברג בפלייאוף העליון על אף כל הקשיים שעברו עליהם... טרסוף, זה היה שיקול מקצועי או שיקול חינוכי? לא, אני חושב שזה שני הדברים ביחד. הוא התחיל לריב עם... חבל היה לי שהוא יקבל אדום. אני חושב שגם זה דוגמה, גם שחקן מקצועני כמוהו צריך לדעת להתנהג. כן, מאוד רצינו לראיין גם את תפקיד השנה הזאת מאיתנו. שלמה שרף, מאמן מכבי חיפה, העדיף שלא להתראיין בעקבות ההפסד. יש גם חדשות טובות, כך מוסר לנו כתבנו דלי.